שלום יוטיוב, היום אני אלמד איך להוריד אפליקציות בחינם. טוב, בואו ניכנס לאפליקציה זאתי, מובי גיין, זאתי שליד פרידום, מובו גיין. ניקח סתם משחק, נגיד ניקח המשחק, נגיד בוא נראה אם יש פה מיינקראפט. הנה, זה בחינם. אני לא אוריד את זה כי זה ייקח לי זמן ויש לי זמן מוגבל לסרטון, אבל תסמכו עליי, זה 100% חינם. טוב, ביי יוטיוב.